יש לי 7% בבטריה, וחשבתי ללכת לשירותים לפני שאני אעלה את זה ולהטעין את הטלפון, אבל אמרתי, לא, אני לא אטעין את הטלפון. אני אעשה את זה עכשיו, אחר כך אני אכנס לשירותים. דעתי האנושות ממש כבר בקצה שלה, אוטוטו, אוטוטו, אוטוטו. דבר ראשון, שני דברים אני רוצה להגיד. דבר אחד, אנחנו נכנסנו לגלגלץ, את השיר לרשימה של השמעות, היה ועדה, מה שנקרא, לא עלינו לשלב הבא, מה שזה נקרא. חשבתי לעצמי, למה שגלגלץ בכלל מכירים אותי, מה העניינים איתם. ייקח זמן עד שייקח זמן, אבל בכל זאת התקדמנו, כי פעם לא היינו שם. אז הנה אנחנו שם, זה דבר אחד. דבר שני, למה האנושות הגיעה לסופה? אני, כמו שאתם יודעים, לומד, אני לומד אומנות. עכשיו, יש איזה עניין שבאחד מהשיטות מחקר, יש, לומדים כל מיני שיטות מחקר. אחת השיטות המחקריות היא פסיכואנליזה. אז יש לנו את פרויד. עכשיו, פרויד כתב על ליאונרדו דה וינצ'י. עכשיו, אני הלכתי, לקחתי את הספר, אולד פאשן, מה שנקרא, אולד סקול. הלכתי לספרייה, לקחתי את הספר, ואני קורא בספר באנגלית. עכשיו, פתחתי את היוטיוב, אמרתי, בוא נראה מה יש ביוטיוב, נראה מה... וזהו, אני רוצה להגיד לכם שזה מבחינתי הסוף, אולי אתם מכירים את זה, אני פעם ראשונה שנתקלתי בזה, נתן לכם כמה שניות, לא מבין יבין בעצמו. בבקשה, רק רגע, אוקיי, זה מה שנקרא, זה הספר, אוקיי, קבלו, בטח אתם מכירים את זה, אני לא יודע. רגע. Sigmund Freud, Leonardo da Vinci in a memory of his childhood. I. When psychiatric research, normally content to draw on frailer men for its material, approaches one who is among the greatest of the human race, it is not doing so for the reasons so frequently ascribed to it by laymen. To blacken the radiant and drag the sublime into the dust is no part of its purpose, and there is no לא רחוק היום שיזריקו לנו את כל המידע הזה, וזהו. הנה כבר רובוט מתרגם לך את הספר. אני אומר לעצמי, אליי, אז מה עם המוזיקה? מה המרחק בין שיר שבן אדם שר ומנגן על גיטרה? בקולו האנושי ובידיו האנושיות. ואז אתה מקליט את השיר, מעלה אותו ל-Wave או ל-MP3 ושולח אותו דרך כל הרובוטים שאפשר, רק אתה והמקלדות, שולח את זה לגלגלץ או ל-88 או whatever. מעצי, מה נסגר? זה כאילו אתה נותן לרובוט, אתה נותן לו קצת אנושיות בידיים והוא מעביר את זה וזה עובר הלאה והלאה והלאה. יסנו, מה המצב? מה גורי? לא, זה ביוטיוב. זה ספר שמקריא לך אותו רובוט. זהו, ספר של זיגמונד פרויד על ליאונרדו דה וינצ'י, שחי לפני 500 שנה, יותר אפילו. זה מה שהיה להגיד, מה שנקרא, גל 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 גלנץ! תקשיבו לזמן הפרסמון. בכלל, אני אשמח אם אתם תראו לנו מה שנקרא הענות. אני לא יודע אם זה יגיע כל כך מהר לרדיו, אבל לפחות אתם יכולים להיכנס ליוטיוב, לרשום עם בר צברי. כן, אני משתמש בשם שהורים שלי נתנו לי הפעם. בזמן הפרסמון אתם מוזמנים לשמוע את השיר שמה, יש אותו גם באתר של קומבו מיוזיק, יש אותו גם בבנדקמפ הוא יעלה, אבל כרגע יש אותו ביוטיוב, זה הכי זמין. זמן הפרסמון, ענבר צברי. דני אסנו, אתה לא מפחד שאתה ברמת שרון, אתה יושב ברמת השרון שם בריביירה. של הריביירה, ואתה ככה זורק כל מיני מילים שאני צריך אחרי זה להסביר. איך אין לי אחות? זה לא יפה, יסנו. דני, דווקא יש לנו... שומעים עליך דברים טובים פה. וואי, וואי, וואי. שמעו חברים, שמעו חברים. ככה זה צעירים, הם צריכים לקלל בשביל לקבל תשומת לב. אבל בסדר, מי לא עבר את זה? אוהב אתכם. תקשיבו לזמן הפרסמון. קראתי בעיתון. אוי, תכתבו, תכתבו משהו יפה. תכתבו. נו, נחכה, דני. קיצור, יש לכם דש מזיגמונד.